צהריים טובים, נמשיך לנתח בתים מהפואמה אותו הנאמר של שוטה רוסטבלי. אנחנו נמצאים בפרק ל"ח, ביאת אריאל והפטנדיל אל המערה ופוגשם את הסמט, בית מספר 922. תרגום הבית לעברית, כפי שנעשה על ידי. הם הרגיעו את נשמתם, הם שתקו, אש שרפה את שניהם. אסמת הלכה, נכנסה, כמוהם, נפשן אש, עיכל כמותה. היא פרסה על הרצפה את האור של הנמירה שהם השתמשו בו בעבר. שניהם ישבו, הם דיברו על מה ששימח אותם. נחזור לתרגום של הבית לעברית. הם הרגיעו את נשמתם, הם שתקו, אש שרפה את שניהם. אסמת הלכה, נכנסה, כמוהם, כבשן אש עיכל אותה. היא פרסה על הרצפה את האור של הנמירה, שניהם... סליחה, היא פרסה על הרצפה את האור של הנמרה שהם השתמשו בה בעבר. ארבע, שניהם ישבו, הם דיברו על מה ששימח אותם. לדעתי אפשר לסכם את הבית בשורה אחת. הם הרגיעו את נשמתם ודיברו על מה ששימח אותם. כיוון שהוא הקדיש לזה בית שלם, קצב העלילה איתי, הוא אמור לחפוז על שלוש עברות, והמבנה אמור להיות 5-3-5-3. תבואו בית לאנגלית. They calmed their souls, they were silent, fire burned both. A smart followed went in, like them, a furnace consumed air. A smart followed went in, like them, a furnace consumed air. She stretched out the panther skin he formerly used. They both sat down, they spoke of whatever pleased them. נחזור שוב פעם, they calmed their souls, they were silent, fire burned both. A smart followed, went in, like them, a furnace consumed her. She stretched out the panther skin he formerly used. They both sat down, they spoke of whatever pleased them. כאמור ניתן לסכם את כל הבית בשורה אחת. הם הרגיעו את נשמתם ודיברו על מה ששימח אותם. כן, לכן קצב העלילה איתי. הוא אמור לחוז על שלוש עברות, והמבנה אמור להיות 5-3-5-3. הבית בשפת המקור, השפה הגאורגית. Suli Dairez Badum Des Ortave Tsetzli Zdeboda Asmati Sherva Shevida Tsetzli Matebrve Zeboda Daugo Travi Webhuisa רומל כולה מצריב גבודה אורניב דסדס ובנובדס
רצמת אעמה בודה. שוב פעם, שולי דאירס תדומדס אורתה וצץ לי שדה בודה. אסמתי שכבה שבידה צץ לי מטבר וזה בודה. תאוגות רבי ובכיסה רובל פלם יצחי וגה בודה. אורני ודסדס ובנובדס רצמת אעמה בודה. נבדוק על כמה הבאות הוא חורז בכל שורה ושורה. אמרו קצב אלה פה איתי, ניתן לסכם את כל הבית בשורה אחת. שולי דאירס דדומדס אורתה וצץ לי שדה בודה. יש פה אה בודה, אה או ואת העברות, התנועות, אה בודה התנועות, אה או ואה העברות, העברות צריכה אה בודה, והתנועות זה אה או ואה. אסמתי שכבה שמידה צץ למטבר וזה בודה. עוד פעם אה בודה. דאוגות אבי ובכיסה רומל פלא מצריב גבודה. עוד פעם אה בודה. אורני ודסדס ובנובדס רצמת אעמה בודה. אה בודה, אה בודה, אה בודה ואה בודה. חריזה על שלוש הבאות. נבדוק את המבנה של ההבאות בכל שורה ושורה. שולי דאירס דדומדס אורתה וצצליס דבודה. שולי שתיים דאירס, עוד שלוש הכל חמש. דדומדס שלוש, סך הכל יש לנו חמש שלוש. התנחת בין הבא השמינית התשיעית זה הפסיק. אור תא ו זה שלוש, צץ חלי עוד שתיים סך הכל חמש. שדה בודה שלוש עברות מושלם, חמש שלוש חמש שלוש. אסמתי שכבה שמידה צץ למטבר וגזה בודה. אס מתי זה שלוש, שכבה עוד שתיים סך הכל חמש. שווידה זה שלוש עברות, אז יש לנו עוד עכשיו חמש שלוש. התנחת בין הבא השמינית התשיעית זה פסיק. צץ לי זה שתיים, מת אב רווה עוד שלוש הכל חמש. זה בודה זה שלוש, מושלם חמש שלוש חמש שלוש. דאוגות רבי ובכיסה ואומר כולה מצרי גבודה. דא אוגו זה שלוש, תרעבי עוד שתיים סך הכל חמש. ובכיסה זה שלוש, יש לנו עוד עכשיו חמש שלוש. נתנחת על המרד של נדשית הפסיק. רומל שתיים, כולה עוד אחד שלוש, מי יצריב עוד שניים, שלוש ועוד שתיים חמש. כבודה, אם כן מושלם חמש שלוש חמש שלוש. אורני ודסדס ובנובדס רצה מת אעמה בודה. אורני ו זה שלוש, דסדס עוד שניים סך הכל חמש. ובנובדס
בסך הכל 3 עברות, יש לנו לחשוב 5-3, התנחת הבנה עברה שמינית ותשיעית זה הפסיק. רצה זה 2, מת זה עוד 1-3, עם עוד 2, 3 ועוד 2-5, עבודה זה 3, אז יש לנו 5-3-5-3, כן, מבנה הבאות בכל שורה משורה זה 5-3-5-3, חריזה על 3 עבורות, עבודה, כאמור ניתן לה לסכם את כל הבית בשורה אחת, וכיוון שבדיש זה בית שלם, קצב העלילה הוא איתי, הוא חרז אכן 3 עבורות, והמבנה 5-3-5-3, אז זה הדבל השערי, השערי הנמוך. עוברים לבית הבא, 923. תרגום הבית לעברית, הם צלו בשר וערכו ארוחה מתאימה. שם הייתה ארוחה ללא לחם ולא היה שפע של אורחים. הם התחננו בפני תריה לאכול אך לא היה לו כוח. הוא לעס חתיכה, ירק אותה וביקש, הוא לעס חתיכה, ירק אותה ובקושי בלע המשקל של דרחמה. שוב פעם, הם צלו בשר וערכו ארוחה מתאימה. שם הייתה ארוחה ללא לחם ולא היה שפע של אורחים. הם התחננו בפני תריה לאכול אך לא היה לו כוח. הוא לעס חתיכה, ירק אותה ובקושי בלע משקל של דרחמה. לדעתי אפשר לסכם את כל הבית בשורה אחת, הם צלו בשר ואכלו ארוחה, הם צלו בשר ואכלו ארוחה מתאימה. בקצב מהיר זה מספיק, אם הקצב לא מהיר, שורה אחת מתאימה, הם צלו בשר ואכלו ארוחה מתאימה. אז אם הוא נכנס לפרטים של הארוחה, זה כבר קצב איטי. רגע שהוא יגיד שזה בית שלם, כל הסיפור של הארוחה, זה כניסה לפרטי פרטים, לכן קצב עלילה הוא איטי פה. כן, לכן הוא אמור לאחוז על 3 עברות, והמבנה אמור להיות 5-3-5-3, כן, דרך אגב הדרחמה זה המטבע. תרגום הבית לאנגלית, They roasted meat and made a meal fitting the occasion. There the meal was breadless and there was no multitude of guests. They begged Tariel to eat, he had not power to eat. He chewed a morsel, spat it out, he hardly swallowed the weight of drach. שוב אני חוזר על התרגום לאנגלית. They roasted meat and made a meal fitting the occasion. There the meal was breadless and there was no multitude of guests. They begged Tariel to eat, he had not power to eat. He chewed a morsel, spat it out, he hardly swallowed the weight of drachm. הבית בשפת המקור, השפה הגאורגית. כמו קצב עלילה הוא איתי, ניתן היה לסכם את כל הבית ב... שורה אחת, כן, הם ערכו ארוחה מתאימה. סליחה, השורה היא, הם צלו בשר ואכלו ארוחה מתאימה. כן, כיוון שהקדיס זה בית שלם, קצב הוא איטי, אמרו לכל זה 3 עברות, והמבנה אמור להיות 5-3-5-3. תרגום הבית, סליחה, הבית בשפת המקור. צועדי, צועדי זה
על האש, כאילו, שעושים בשר על האש. So what the שאית וס שאיקנה ורובה זרסי ג'אנסה. מנעו פה רובה ורובה ער סידי עדה ג'אנסה. עכשיו מונעו פה רובה פה רובה, כן, זה כאילו זה ארוחה, כן, ללא לחם, כן, ארוחה בעצם קוראים לזה פה רובה, כן, אז הארוחה כאילו הייתה ללא לחם. ולא היה שפע של אורחים. שלוש, מס שייך וצס, מס שייך וצנס, צ'אמאו, צ'אלי על קונדה צ'אמסה. כן, ביקשו לנו לאכול, לא היה לקוח לאכול, את אריאל. קסצ'וכניס, לוקבה, קסחורציס, צונה, צליב, צ'נקיס, רמיסה, קסטוכניס, לוקמה, קסטירצניס, קסטוכניס, לוקמה, קסטירצניס, צונה, צליב, צ'נקיס, דרמס, דרמיסה. כן, תראה לאס חתיכה, ירק אותה, הוא בקושי בעלה משקל של דרחמה. שוב פעם צמדי שאיץ ושייקנה פורובה סגם סי ג'מיסה מונו פורובה פורובה ארסידי עד ג'מיסה ג'מיסה תהיתי ג'אמיסה מונופורובה פורובה על סידי עדה ג'אמיסה. מס שייך וצנס ג'אמאו צלי אל קונדה ג'אמיסה. קסצוכניס, לוקמה, קסטחורציס, צונה, צליב, צ'נטקיס, דרמיסה. נבדוק על כמה אבאות הוא חורס בכל שורה ושורה. צוואדי שאית וס שייקנה ורובם סגמסי ג'אמיסה. יש פה אמיסה, אי ואה, חזרה על חמש אותיות שלא מודע כולם בסוף השורה.
מונו פורובה, פורובה על סידיה דה צ'אמיסה. עוד פעם עמיסה, סידיה דה צ'אמיסה, אז זה עמיסה, ושהך רצנס צ'אמרו, זה לי על כל דה צ'אמיסה. עמיסה גסטוכניס לוגמה גסטפורציס צונדזלים צ'נטקיס דרמיסה. עוד פעם עמיסה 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 ועמיסה ארבע פעמים חזר שלוש שבועות התנועות זה אי ואף חזר על חמש התנועות של המלך עולם בסוף השורה לבדוק את המבנה של האמירות בכל שורה ושורה צוואדי שאיצווס שיקנה פורובה נסגרסי ג'אמיסה צוואדי שניים שאיצווס עוד שלוש זה הכל שלוש עוד שניים חמש שיקנה זה שלוש, אז יש לנו עוד עכשיו חמש שלוש פורובה זה שלוש נסגב סי עוד שניים, שלוש ועוד שניים חמש שם ניסה שלוש, חמש שלוש, חמש שלוש מושלם נו פורובה, פורובה על סידיה דה ג'אמיסה מום זה אחד, פורובה עוד ארבע סנפל חמש פורובה זה שלוש, יש לנו עוד עכשיו חמש שלוש הצלחתם עליו רשמית את שיט זה פסיק R זה 1, C, D, A, D, עוד 4, סכול 5, ז'ה, מיסה. 5, 3, 5, 3, מושלם. מסשך, רצנס, ג'אמאו, צלי ארקונדה, ג'ה, מיסה. מס זה 1, שאיך, רצנס, עוד 4, סכול 5, ג'ה, מאו, זה 3. יש לנו עכשיו חמש שלוש, שתחת בין הבאה שמית עד שהיא תפסיק זה עלי שניים, אר עוד אחד שלוש, קונדה עוד שניים, שלוש עוד שניים, חמש שעה מיסה, חמש שלוש, חמש שלוש מושלם קסצוכניס, סליחה, קסצוכניס לוקמה קסטחורציס צונדזליב צ'נטקיס צונה צדים צ'נטקיס דרמיסה קאס צוח סליחה תראיתי קאס צוח ניס זה שלוש לוק מה עוד שניים זה הכל חמש קאס אור ציס שלוש, זה יש לנו עוד עכשיו חמש שלוש, ותחת מן הברה שמינית עד שהיא תפסיק צונה צליב צ'נטקיס, צונה שתיים צליב עוד אחד שלוש, צ'נטקיס שלוש זה שתיים שלוש עוד שתיים חמש דרה מיסה זה שלוש, מושלם חמש שלוש חמש שלוש, אם כן המבנה של העברות בכל שבוע המשמע זה חמש שלוש חמש שלוש, חריזה על שלוש עברות, עמיסה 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 ועמיסה, תנות זה אי ואה
זה הקצב האיטי, ניתן לסכם את כל הבית בשורה אחת, לכן הקצב העלייה פה הוא איטי, זה דבלי שרי, השרי הנמוך. עוברים לבית הבא, 924. תעבור הבית לעברית, כפי שנעשה ידי. כמה נעים כאשר האדם משוחח בנעימות עם חברו. חברו יקשיב למה שנאמר, לא ייתן לשיח לעבור לשווא. כך שהאש ששורפת כל כך, כבתה. נחמה גדולה היא לדבר על צרות כאשר לאדם יש את ההזדמנות. שוב פעם חוזר, נחמה גדולה היא לדבר על צרות כאשר לאדם יש את ההזדמנות. שוב פעם, כמה נעים כאשר אדם משוחח בנעימות עם חברו, חברו יקשיב למה שנאמר, לא ייתן לשיח לעבור לשווא, כך שהאש ששורפת כל כך, כבתה. נחמה גדולה היא לדבר על צרות כאשר לאדם יש את ההזדמנות. אפשר לומר שכל הבית מיותר כשקצב העלייה הוא מהיר, כי דברים שנאמרים באופן כללי, הם לא תורמים ל... כן, פרט התוכן של העלילה. כן, כל הדברים נאמרים באופן כללי והם לא מקדמים את העלילה במילימטר, ולכן קצב העלילה פה הוא איטי וקצב מהיר מבטאים על כל הבית, או שלחלופין אפשר רק שורה אחת, כמה נעים כאשר אדם משוחח בנעימות עם חברו, זהו, זה מסכם את הכל. כן, אבל כמובן שהוא בכל זאת כדי שזה בית שלם, זה אומר שאכן הקצב העלילה הוא איתי, והוא אמור לחוזר שלוש עברות, והמבנה אמור להיות 5-3-5-3. תראו מבט לאנגלית. Pleasant it is when man converses agreeably with man. Pleasant it is when man converses agreeably with man. He will listen to what is said, not let it pass in vain. Thus the fire which burns so greatly is somewhat quenched. Great comfort it is to speak of troubles when a man has the opportunity. Shuk pam, pleasant it is when man converses agreeably with man. He will listen to what is said, not let it pass in vain. Thus the fire which burns so greatly is somewhat quenched. Great comfort it is to speak of troubles when a man has the opportunity. כמו או שכל הבית מיותר או שניתן לסכם את כל הבית בשורה אחת, כמה נעים כאשר אדם משוחח בנעימות עם חברו, כמובן שהוא יגיד שזה בית שלם, קצב העלילה הוא איתי, הוא אמור לחוזר שלוש אמורות, והמבנה אמור להיות 5-3-5-3. הבית בשפת המקור, השפה הגאורגית. מס רמסה ארדגן איפנס, סליחה, אני בבית מספר 924. עמוע רומק עצי, עצה, עמוסה, הוא בני בודס. כן, כמה נעים כאשר אדם משוחח בלימוד עם חברו. מנגאו גונוס רצת כועס ארצודת צאוך דה בודס. מן גאו גונוס רצת כועס ארצודת צאוך דה בודס. שוטת אגרצה דאו סופס צץ לי רזום צעס דה בודס. כן, האש שורפת אותו תכבה כתוצאה מהשיח, נרגיע אותו.
דיד ילחיני עצ'יר צה תקמה תוקעצה מורך דבודס. כן, זה נכון אולי לדבר על צרות ש... כן, יש לאדם את האפשרות לעשות את זה. דיד ילחיני עצ'יר צה תקמה תוקעצה מורך דבודס. פעם נוספת, עמור רומק רצי תעצה עמוסה אהובנבודס מנגאו גונוס רצת כועס ארצודת צאוך דבודס. שוטת אגרצה דאופספס צץ חלילה זומצס דבודס דידי לחיניה צ'ירתה תקמה תוקעצה מורך דבודס. נבדוק על כמה הבאות וחורץ בכל שורה ושורה. המוער רומק עצי עמוסה אהו בני בודס. אה בודס, כן, זה תנועות הבאות אה או כן, חזרה על שש אותיות של המילה האחרונה בסוף השורה. מנגאו גונוס רצת כועס ארצודת צאוך דבודס. עוד הפעם מבודס. שוטת אגרצה דאובספס צץ לרזון צאס דבודס. עוד הפעם מבודס. דידי לחיניה צ'ירתה תחמה תוקעצה מורך דבודס. אבודס, אבודס, אבודס ואבודס. חזר שלוש עברות, חזר שש אותיות של המילה האחרונה בסוף השורה. נבדוק את המבנה של העברות בכל שורה ושורה. עמוע, רומק, עציק, עצה, עמוסה, אהו בני בודס. מועד שלוש, רומה, עוד 17 כל חמש. קץ צי שניים, קץ עוד אחד שלוש, יש לנו עכשיו חמש שלוש. בוסה שלוש, אהוב עוד שניים, זה הכל חמש. אבודס זה שלוש, חמש שלוש, חמש שלוש. מנגאו גונוס רצת כועס ארצודת צאוך דבודס. מן זה אחד, גאו גונוס עוד ארבע זה הכל חמש. רצה שניים תכועס עוד אחד שלוש, זה הכל שני לשם חמש שלוש. שותחת ולעבור השמינית את שיט הפסיק ארצודת צאוך דבודס. אר זה אחד, צו דעת עוד שניים זה כל שלוש, צא אוכד עוד שניים שלוש עוד שניים חמש, אבודס שלוש, חמש שלוש חמש שלוש, צוטת אגרצה דאובספס צץ לרזום צאס דבודס. צוטת שתיים אג וצא עוד שלוש שלוש עוד שניים חמש. דא אוב סבס שלוש, כן, יש לנו עכשיו חמש שלוש, אז נכתב לעבר השמינית התשיעית. צץ כלי שניים ועזום צא עוד שלוש הכל חמש. שדה בודס שלוש ושלב חמש שלוש חמש שלוש. דידי לחיניה צ'ירתה תחמה תוקעצה מורך דבודס. די די שניים חי ניה עוד שלוש שלוש עוד שניים חמש. שיר תא שניים תקמה עוד אחד שלוש, שאנחנו יש לנו עוד עכשיו חמש שלוש.
הפסיק, את נכתב אליו הרשמי הצ'ין זה הפסיק, תוקצה מורוחד. תו זה אחד, קצה, עוד שתיים, שתיים, שלוש, מורוחד, עוד שתיים, שלוש, עוד שתיים, חמש, אבודס, וזה שלוש, חמש, שלוש, חמש, שלוש, כן, אחרי זה על שלוש עברות, אבודס, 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 זה דבלי שערי, השערי הנמוך, כן, קצב, מתאים לקצב הלילה איתי. עוברים לבית הבא, 925. תרגום הבית העברית כפי שנעשה על ידי, למדחת המסע של תרגל ותנדיל למערה ופוגשם את הסמט. באותו לילה הרעיות האלה, הגיבורים האלה היו ביחד, הם דיברו וכל אחד מהם גילה לאחר את צרותיו. כאשר הם התחילו שוב בשיחות, רבות, הם שמעו שוב אחד את השני, הם שמעו שוב אחד מהשני את השבוע שנשבור בעבר. שוב פעם נחזור לקראת הבית החדש. באותו לילה האריות האלה, הגיבורים האלה היו ביחד, הם דיברו וכל אחד מהם גילה לאחר את צרותיו. כאשר הם התחילו שוב בשיחות רבות, הם שמעו שוב אחד מהשני את השבוע שנשבעו בעבר. לדעתי הבית פה מכין הרבה פריטי מידע שנאמרים בתמצות, כן, בהתחלה מדומים אל האריות ו גיבורים, נאמר שהם היו ביחד, כן, לא כל אחד לצורך העניין במקום אחר, וזה שהם דיברו ביניהם וכל אחד סיפר לאחר את צעותיו, שהם שוכחו הרבה, ופריט נוסף שהם שמעו שוב אחד מהשני את השבוע שנשבעו בעבר, כן, תריאל ואבטנדיל, וכנראה גם אולי בין הסמט לתריאל, אני לא יודע, בכל מקרה בין אבטנדיל לתריאל ברור שיש שבועת אחים ביניהם. אז יש פה הרבה פריטי מידע שנאמרים בתמצות, לכן קצב הלילה הוא מהיר, הוא אמור לחוז לשני הברות, אבל אמור להיות 4-4-4-4. תרגום הבית לאנגלית, שוב פעם תרגום הבית לאנגלית. That night those lions, those heroes were together. They conversed and each revealed to the other his woes. When day dawned, they began again many worded conversations. They heard again from each other the oath formerly sworn. שוב פעם התרגום לאנגלית של בית 925, פרק ל"ח. That night, those lions, those heroes were together. They conversed and each revealed to the other his woes. When day dawned, they began again many worded conversations. They heard again from each other the oath formerly sworn. כן, כמו הבית מתחיל
הרבה פליטי מידע שמדעים בתמצות, קצב הלילה מהיר, הוא אמור לחוז על שני עברות, ולגלם עולות 4-4-4-4, בית בשפת המקור, שפה גיאורגית. מסרה מסה, אדגן איגנס, איגי לומני, איגי גמידני. יובנס, דה, כעצחדנס, תוויס, מתני צ'ידני. רגע תנדה, כולה דאיצרס, סאו ברני, סיטחווה, שירני. ארטווה נרצה, כאו גונס, פיצני, פירוול, דנה פיצני, דנה פירני. ארטווה נרצה, כאו גונס, פיצני, פירוול, דנה פירני. שוב פעם. מסרה מסה, אדגן איפנס, איגי לומני, איגי גמירני. איוב נס דה, קרץ חד נס, תוויס תוויס, מצני צ'ירני. רגע תנדה, כולה דה איצרס, סאו ברני, סיטקווח שירני. ארצמן ארצה, גאו גונס, פיצני פירוול, דנה פירני. נבדוק על כמה מאות חורז בכל שורה ושורה. מס רמסה אדגן איפנס, איגי לומני, איגי גמירני. יש לנו פה שלוש פעמים אי, אי, אי ואי. איו בנסטה, גאץ חדנס, תוויס תוויס, מתני צ'ירני. זה פה לא טוב, כי זה, לא בעצם גם בסדר זה, אי, אי ואי, כן. רגה תנדה, כולה, באיצרס, סאו ברני, סיטחווה שירני. אז זה פה לא טוב, כי זה אי ואי ולא אי, אי ואי. כן, ולכן אנחנו נהיה עם שתי עברות, אירני חזר על הבתיות של המילה האחרונה בסוף השורה, אירני, אירני ואירני. אחרי זה, אם כן, שתי עברות, חזר על הבתיות של המילה האחרונה בסוף השורה, התנועות זה אי ואי. נבדוק את המבנה של העברות בכל שורה ושורה. מס רמסה אלדגן איכנס, איגי לומני, איגי גמירני. מס זה אחד רמסה, עוד שלוש עוד ארבע. אלדגן, שתיים איכנס, עוד שתיים עשרה כל ארבע, רביעי השנייה. אי, גי, שתיים, לא מני, עוד שתיים, זה הכל ארבע הבאות, רביעי השלישית. אי, גי, שתיים, גמירני, עוד שתיים, זה הכל ארבע הבאות, רביעית ואחרונה, מושלם ארבע, ארבע, ארבע וארבע. אי, ובנס דגץ, חדנס, תוויס, תוויס, מתני צ'ירני. סליחה. אי ונס, שלוש עברות, ועוד דה, זה עוד אחד, ארבע, רביעה ראשונה, כעץ, חד, נס, ארבע עברות, רביעה שנייה, תוויס, זה שתיים, פעמיים תוויס ארבע, רביעה שלישית, מתני, שניים, צ'ירני, עוד שתיים, ארבע עברות, רביעה רביעית וחולה, מושלם ארבע, ארבע, ארבע וארבע, רגע תנדה, כולדה איצרס, סאו בבני, סיטרואר שירני.
רע זה אחד, רע תן דע, עוד שלוש הכל ארבע הבאות. אולי זה אחד, דע איץ רס, עוד שלוש הכל ארבע הבאות, רביע שנייה. סאו ברני, ארבע הבאות, רביע שלישית. סית כבה, שניים, שיר ני, עוד שניים, סך הכל ארבע הבאות, רביע רבית ואחרונה, מושלם ארבע, ארבע, ארבע וארבע. ארת ומצא, גאו גונס, פיצני, פירבל, דנה פירמי. ארת מן ארת סא, מילה אחת עם ארבע הבאות, רביע ראשונה. גאו גונס, גם ארבע הבאות, רביע שנייה. פיצני, שניים, פירבל, עוד שניים, סך הכל ארבע הבאות, רביע שלישית. דה נה פיר נה, ארבע הבאות, רביע רביעית ואחרונה, מושלם ארבע, ארבע, ארבע וארבע. כן, חריזה על שני הבאות, אירני, אירני, אירני ואירני, קצב עלילה מהיר. מראה לי שערי, השערי הגבוה. אנחנו עוברים לבית מספר על 926, אני מדלג כי עשינו את זה לא מזמן. עוברים ישירות ל-927. תרגום הבית לעברית כפי שנעשה על ידי, כן, הדובר פה הוא תריאל. תריאל אומר לאבטמדיל, עכשיו אהיה רחמן כלפיי, אל תגרום לי להישרף שוב באש הלוהטת, הלהבה אשר צורכת אותי לא הודלקה על ידי פלדה, אתה לא יכול לכבות את זה בשבילי, אתה בעצמך נשרף על ידי אותה להבה, לך, חזור לארצך, למקום שבו השמש שלך נמצאת, כמובן נתינתין. שוב פעם תרגום הבית לעברית, עכשיו תריאל אומר לאבטמדיל, עכשיו אהיה רחמן כלפיי, אל תגרום לי להישרף שוב באש הלוהטת, הלהבה אשר צורכת אותי לא הודלקה על ידי פלדה, אתה לא יכול לכבות את זה בשבילי, אתה בעצמך נשרף על ידי אותה להבה, לך חזור לארצך, לך חזור, חזור לארצך, למקום שבו השמש שלך נמצאת. לדעתי אפשר לסכם את כל הבית בשורה אחת, כן, מה שתריאל אומר לא תדעי, זה לא צריך לכתוב, כיוון שזה, הוא התחיל לדבר בבית הקודם, לכן ברור שהדובר פה הוא תריאל, בשורה אחת אני מסכם, לך חזור לארצך, למקום שבו השמש שלך נמצאת. זה השאר, הכל זה כניסה לפרטי פרטים, וזה מתאים לקצב היותר איטי, כן, ואכן, כיוון שהוא כן נכנס לפרטי פרטים, אז באמת, קצב איטי, ואני יודע אמור להיות 5-3-5-3, וכבר זה על 3 הבאות, כן. בשורה התחתונה הדבר היחידי, תכלס, תכלס כאילו לביצוע, זה הדבר היחידי שאומר, לך תחזור בעצמך למקום שבו השמש שלך נמצאת. השאר הדברים בקצב המהיר זה לא רלוונטי, כן, השלוש השורות הראשונות אפשר לוותר, שקצב העלילה הוא מהיר, כיוון שהוא בכל זאת כלל את השלוש שורות האלה, זה אומר שהקצב הוא איטי. לכן הוא אמור לאחוז על שלוש הבאות, הוא אמור לעמוד 5-3-5-3. Now be merciful to me, make me not burn again in hottest fires. The flame which consumes me is not kindled by steel. Thou canst not extinguish it from me. Thou thyself shalt be burned by the law of the creation of the world. Go, return, go back thither to the place where thy son is. Shupam, now be merciful to me. Make me not burn again in hottest fires. The flame which consumes me is not kindled by steel. Thou canst not extinguish it from me, thou thyself shalt be burnt by the law of the creation of the world. Go, return, go back thither, to the place where thy son is.
כאמור, ניתן לסכם את הבית בשורה אחת, לך חזור לעצמך, למקום שבו השמש שלך נמצאת, כן, תמונה ותינתין. הבית בשפת המקום. שמיך רצה מודם צבב כולת צוויתה מוצץ חלסיתה מרומד צצחלי מדביס אב מגזביה פסיתה ודם שוות שנצה דר דרית שרה ודם שוות שמצא די צבי שופליסה כניסה צסיתה צעדי דברונדי שייקץ מונית ושנמזה סיתה שוב פעם עצ שמיך וצה מודם צבב וכולת צביתה מוצץ לסיתה מרומד צצחלי מדביש אב מגזביה כסיתה ודם שוות שנצה דייצוי שופליסה כניסה צסיתה צעדי דברונדי שייקץ מוניטווה שנמזה סיתה נבדוק עוד כמה עברות וחורס בכל שורה ושורה עד שמיך וצה נודם צבב, כולה צביתה וצסכלסיתה. איפה? יש לנו אה, אי ואה. בעצם יש לנו את ה... אסיתה. אסיתה, חזרה על חמש אותיות מרומד, צצחלי, מדביס אמנג זביאק, אסיתה מאז אחד ומא עוד שתיים סך ושלוש צץ לי עוד שתיים שלוש ועוד שתיים חמש מא דביס זה שלוש יש לנו עוד עכשיו חמש שלוש הצלחת בנעבה השמית ותשיעית הפסיק רגע סליחה קודם כל כאמור אנחנו נסיים לבדוק על כמה אמרות הוא חורז בכל שורה ושורה בשורה השנייה היה לנו אסיתה מלום הצץ לימד הביס ענק זה ביאק אסיתה גם פה אסיתה ודם שוות שנצה דייטרי שופליסה כניסה אסיתה אסיתה צעדי דברונדי שייקץ מונית ו שנים זה סיטה
עוד הפעם אס איתה אס איתה, אס איתה, אס איתה ואס איתה חריזה על שלוש עברות, התנועות זה A, E ו-A נבדוק את המבנה של העברות בכל שורה ושורה עץ שמיך וצר נודם צבב כולה עץ עץ שמיך וצר נודם צבב כולה עץ ויטה וצץ חלסיטה סליחה עץ שמיך ו... עד שם יחווצה נודם צבב כולה צביתה וצחלסיתה כן, זה וצחלסיתה וצחלסיתה עד זה אחד שם יחווצה הודעה בסקול חמש נו זה אחד, דם צבב, עוד שתיים סגו שלוש יש לנו עוד עכשיו חמש שלוש כולה צביתה וצח וצח כולה זה אחד סליחה, כולה צביתה וצח כולה זה אחד, צביתה עוד שתיים סגו שלוש וצח זה עוד שתיים, שלוש עוד שתיים חמש אס איתה, 5353 מרו, מרו, מצצקלי, מדביס אל נק זה ביאק, אס איתה מה זה אחד, רו, מה, עוד שניים, סך הכל שלוש צצקלי, זה שניים ועוד שלוש חמש מדביס שלוש עברות, זה הכל שלנו חמש שלוש פתחת בין הבאה השמינית את שיט הפסיק R נג זה ביה R זה 1 נג זה ביה הודעה בסקול 5 וסיטה זה 3 מושלם 5-3-5-3 ודם שוות שנצה דווי צבי סופליסה כניסה צה סיטה וזה 1 דם שוות עוד שניים סך לשלוש, שן צה, שניים שלוש עוד שניים חמש, דה אי צווי זה שלוש, יש לנו עכשיו חמש שלוש, סופ לי סע זה שלוש, כני סע עוד שניים סך לחמש, זה סעיתה, שלוש, מושלם חמש שלוש חמש שלוש, צעדי, דברונדי, שייקץ, מונית ושנים זה סיטה צעדי שניים דם רום די עוד שלוש הכל חמש שאי קץ זה שלוש יש לנו עכשיו חמש שלוש מונית וזה שלוש שני עוד שתיים עשרה הכל חמש זה אחד סי שניים ואת השלוש, אז יש לנו חמש, שלוש, חמש, שלוש מושלם חייזר על שלוש הבאות, אס איתה, אס איתה, אס איתה ואס איתה כן, מתאים לקצב האיטי כן, בקצב האיטי מוכן חרז על שלוש הבאות ומבנה מוכן חמש, שלוש, חמש, שלוש זה הדבר להישאר לי, השאר יהיה נמוך נעבור לבית הבא, בית מספר 928 הדובר הוא כעת תריאל, כן, תריאל אומר ואני
הביא את התרגום של הבית הזה לעברית כפי שנעשה על ידי. לרפא אותי נראה לי שקשה אפילו למי שיצר אותי. תבינו אתם השומעים, ולכן אני משוטט בשדות. פעם גם אני הייתי עושה את מה שמתאים לאנשים נורמליים. עכשיו נטרפה דעתי ולכן אני משוגע. כן, אני פה העברתי ביקורת למה שתרגם גפולו, גם אני עשיתי פעם מעשה חכם גאון ויצב אותי החלט במשמעת שלאון, זה באמת לא מתאים. לא מדובר פה בגאונים ובמעשים גאונים, אלא הכוונה היא פה שהוא בעבר היה עושה מעשים שאנשים נורמליים עושים, ועכשיו בגלל הסיפור של נסטן נטרפה דעתו והוא התחיל לשוטט עם השדות ולהתנהג כמו החיות. כן, ולכן בעצם זאת הכוונה, זה תרגום גם בשפת המקור, מהשפת המקור, כן. שוב פעם אני אחזור על התרגום של הבית לעברית, לרפא אותי נראה שקשה אפילו למי שיצר אותי. תבינו אתם השומעים, ולכן אני משוטט בשדות. פעם גם אני הייתי עושה את מה שמתאים לאנשים נורמליים. עכשיו נטרפה דעתי ולכן אני משוגע. כן. עכשיו תרגום בית לאנגלית. לדעתי פה הבית מכיל הרבה פרטי מידע שנאמרים בתמצות, כי ישוע השלום מדבר על זה שקשה לרפא אותו, לא רק לרופאים אלא גם לאלוקים. שורה שנייה, אתם צריכים להבין את זה ולכן אני משוטט בשדות, כן, נושא נוסף, כן. שורה שלישית, כן, בעבר הוא היה נורמלי ועכשיו השתגע בגלל הסיפור של נסטן. כן, אז יש פה מספר פרטי מידע שונים שמובאים בתמצות, ולכן קצב הרגלה הוא מהיר, הוא אמור לחוז על שני עברות, והמבנה אמור להיות 5-3-5-3. תראו המבט לאנגלית. To cure me seems hard even to him who created me. Understand ye who hear, therefore I roam mad in the fields. Once I too was a doer of what befits the reasonable. Now the terror of madness has fallen to my lot, and so I am mad. Shuv pam, to cure me seems hard even to him who created me. Understand ye who hear, therefore I roam mad in the fields. Once I too was a doer of what befits the reasonable. Now the terror of madness has fallen to my lot, and so I am mad. אמור הבית בכלל הרבה מידע שמובעים בתמצות, הוא אמור לחוז את שתי עברות, והבנה אמור להיות 5-3-5-3. נעבור לשפת המקור, בית דמבדה גן קובנה בת שמי וצ'אנס מסצה צנלד ויסה גסמיס גאי גונת מיד גג'ריל ואר חלי ולד רצה מרטרס גוניירצה ארד חל ויקב מצה מקנילד עד נובטי חלוביסה מומחדומיה מתברכלת.
שוב פעם. וינדמבה דאגנקו לבא צ'מי וצ'אנס מסצה זנלת ויסצה קסמיס גאי גונט מתגצ'ריל ואר חלי ולד רצה מרטבס קוני ארטה ארט חלבי רב מצם כנלד עץ נובטי חלוב ביסה מומחדומיה מתבר חלד נבדוק על כמה באות וחוז בכל שורה ושורה כמה רבית מכל הבא פרטי מדע שם באים בתמצות ואומרו לחוז השתה באות ומבנה אמור להיות 4-4-4-4 צריך היה לשים לב ולבדוק שבאמת זה לא יוצא מהכלל וינדמבדה, גנקו גלבה, צ'מי, וצ'אנס, מסצה, זנלד יש פה אה, אה ואה ויסצה, יסמיס, גאי גונט מית, גאצ'רינבר, חלי ולד זה פה לא טוב כי זה אי, אה ואה לפני זה היה אה, אה ואה ולכן יש לנו פה אלד אלעד, אלעד ואלעד כן, חריזה על שני הבמות, אלעד תנו את זה אה ואה אז זה על הארבעותיות של המלך הולה בסוף השורה נבדוק את המבינה של ההבאות בכל שורה ושורה וינדם בדה גם קודלבה צ'מי וצ'אנס מסצד זנלד וינד זה אחד דם בעדה עוד שלוש הכל ארבע הבאות רביעה ראשונה גם קודלבה ארבע הבאות רביעה שנייה צ'מי שניים וצ'אנס עוד שניים זה הכל ארבע הבאות רביעה שלישית מס, צער, שני עברות, זנלת, עוד שניים סך הכל ארבע עברות, ארבע, ארבע, ארבע וארבע מושלם. מיסה, מיסה, גסמיס, גאי גונט, מית גד שליל בר, חלי ולד. מיסה, שניים, גסמיס, עוד שניים, ארבע עברות, תביא השונה. ראי בונט, ארבע עברות, רביעה שנייה פסיק, הצלחת בנה מהשפינה תשיעית, פסיק, מית מית זה אחד, גאג' ריל, עוד שניים, שלוש הכל, ועם עוד אחד, ארבע רביעה שלישית חלי, שני עברות, ולט, עוד שניים, זה הכל ארבע עברות, רביעה רביעית וחולה מושלם ארבע, ארבע, ארבע וארבע רצה, מרטל, סקרוני, ארטה ארטחל ויראב מצם כנלד רצה שני עברות מרטפס עוד שני עברות רביעה ראשונה קוני ארטה ארבע עברות רביעה שנייה נפתחת על המשמינה צ'יט הפסיק ארטחל שני עברות ויראב עוד שני עברות סכונה ארבע עברות רביעה שלישית מצה שני עברות כנלד עוד שני עברות סכונה ארבע עברות רביעה רביעית ואחרונה מושלם ארבע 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 וארבע עץ, עץ נובטי חלוב, עץ נובטי חלוביסה מומחדומיה מתבר חלד עץ זה אחד, נובטי עוד שלוש עוד ארבע עברות חלוביסה, ארבע עברות רביעה שנייה מומחדומיה, ארבע עברות רביעה שלישית מית, אחד, ור, עוד, עוד אחד, שניים, חלד, עוד שניים, שניים ועוד שניים, ארבע, מושלם ארבע, ארבע, ארבע וארבע, כן, חריזה על שני עברות, אלעד, אלעד, אלעד ואלעד, זה מראה לי שרי, השרי הגבוה, כן, ובזאת סיימנו עם הבית הזה, נעשה סיכום כללי, סטטיסטי על מה שעשינו עד עכשיו,
סך הכל עברנו על 277 בתים, מתוכם 14 יוצאים מהכלל, לכן זה יוצא 5.05% יוצאים מהכלל, 5% בערך יוצאים מהכלל, ורק לאחרונה עברנו על 94 בתים, מתוכם 49 בקצב איטי, 41 בקצב מהיר ו4 יוצאים מן הכלל. עדיין הקצב האיטי מוביל ב8 בתים על הקצב המהיר, ומה שרשום כאמור שרק 5% יוצאים מן הכלל מתוך 277 בתים, כן? ולכן באמת זה יוצא מן הכלל, התוצאה היא ממש יוצאת מן הכלל, כן? אנחנו נצא להפסקה ונמשיך מיד, תודה רבה ושלום.